אנחנו עכשיו נסדר את הסוכה. גיים. אוקיי. רגע. אוקיי. רגע, אז ירדן עשתה איתך את הניסוי? לא. לא? אז אני אמרתי שנקרא את הניסוי של הזה? אוקיי. פה נראה לי. זה קצת התפוצץ. זה עבד? זה קצת עבד. אפשר לעשות עוד פעם? רגע, אני באמצע. ירדן, די. ירדן, די. אם את רוצה לא להראות לך את הפנים, אז תהי. פשוט תקחי את המסכה שלך. ירדן, פשוט תקחי את המסכה. פה עשיתי לנו כזה פינת ישיבה. לא יכולה. לא יכולה. ירדן, אני פה, הכל בסדר. אוקיי. נציין קצת. פה יש לנו פינת ישיבה קטנה. פינת ישיבה קטנה. יש לנו שמיכה קטנה. לא. אפשר לא. אפשר לשים את הכריות האלה בתוך הסוכה. היום רק אני ארגנתי את זה. עכשיו אנחנו נעלות פה לשבת, לדבר קצת, לשתות משהו. סתם שנה. תסתכלו את הדבר הזה. מי זה? זה מספיק לעשות שטויות. נראה לכם איך נראית הסוכה. אוקיי. הסוכה נראית ככה. מקווה שנהנתם מהסרטון. יאללה ביי.